עוד פעם. אוקיי, רגע, בואו נראה אם זה מקליט משום מה. מקליט, אוקיי, טוב, אז סיכמנו שאנחנו מתכננים על יום רביעי בבוקר לעשות מפגש בפועל בנתניה של שעתיים, ושאנחנו מוסיפים עדכונים בטבלה לגבי עיקרי הסטטוס עם בתי הספר, שזה מאוד חשוב, אני מבקש שתקפידו על זה. מבחינת בתי ספר תאומים, אני חוזר לטובת ההקלטה, יש לנו שלושה בתי ספר ברומניה, אחת בארצות הברית, ויהיו כנראה עוד שניים באלבניה ושניים בפולין ושניים בהודו. אבל כרגע עם הרביעייה שיש לנו, אנחנו בינואר נתחיל לעשות את התאומים, מחר אנחנו עושים את הפגישה השוטפת. אוקיי, עוד עדכונים שמישהו רוצה להגיד, דביר מאבד את התאומים, הם יהיו מוכנים בשבוע הבא, אני מניח, עד סוף השבוע אולי, והיקף גדול מאוד של עבודה, וזה באמת יפה. הצילום בתחנת הכוח היה באמת מאוד מרשים. זהו, עדכונים למישהו אם יש תוספת, בבקשה. כן, הקמתי היום פורום לגבי התרגום לערבית, ביקשתי מאדם ומבטול לנהל את זה, בטול לקחה על עצמה להוביל, צריך, כל בית ספר ערבית צריך לתרגם, כל מורה שמשתתף על הפרצופים, שיעשה תרגום של מצגת אחת, ואם בית ספר עושה כמות של תרגומים, נשאר עד 10 תרגומים, אז נעשה להם גם הנחה במחיר, בדמי ההרשמה, אבל כל מורה צריך לתרגם מצגת, וזה מאוד חשוב, וזה בעיקר לאדם ולבטול, אז עשיתי בעניין הזה פורום של אדם, בטול וכן, ואנחנו ננהל את זה לראות שהדבר הזה אכן קורה השנה שלו להתפוצץ לנו. אוקיי, זה עיקר הדברים שרציתי, מישהו רוצה לדווח, לעדכן, זה ההזדמנות. בבקשה. אוקיי, טוב. אמנון, אולי יש הדגמה קלה? מה אתה אומר? יש הדגמה קטנה? כן, כן, בהחלט, דביר, קדימה. לעשות לך. רגע, שנייה. אמנון? הפעלתי את השרים, כן. כן, דביר, קדימה. רם? כן, אני רק רציתי, אמנון, אני לא יודע אם זה רלוונטי. דבר, רם, דבר. אני נתקל קצת בבעיות מול אחמדיה. אולי אני אדבר איתך על זה אחר כך, אבל אני מתקשה, הם כבר הפסיקו לענות לי, אולי נראה לי מרגישה לא נעים, והם מפסיקים לענות לי, המורות שם לא משתפות פעולה, לא משנה איזה תאריך ושעה מציעים להם. טוב, אז בוא נקבע שיחה עם ראולה ועם בשער, ונראה מה אפשר לעשות. בשיר, בשער קוראים. בוא תקבע שיחה ונראה. אנחנו צריכים, אני מקווה לדבר גם עם דודי הערב, נראה אם יענה לנו. אייל, ניסיתי עוד פעם עם גילה זה היא לא ענתה לי, אני אנסה גם עם הילד, אני יודע מה יצא לי. עם גילה ניסיתי, וזה לא ענתה, גילה במושבה. אוקיי, דביר, אנחנו איתך. בסדר גמור. הנה, ברוכים הבאים לחצר שלי. את הצינור עם המים אנחנו רואים. את ה... יופי. אז אני רוצה להראות לכם את ה... נכון, אז יש לנו פה משאבה, מאגר מים, איזשהו צינור, כרגע השנתות מסומנות, אמנם קצת קשה לראות אותם, אבל הם אכן מסומנות, ויש לנו את ה-EV3 שלנו, שמתפקד בעצם כמקור כוח חיצוני, ושימו לב שכרגע המים נמצאים באותו גובה, אפשר לשים מצפטל במים. נכון, אני צריך לשים מצפטל, כי כמובן שבהדגמה הזאת, ואני מדגים, כרגע אני מפעיל בעצם את ה-EV3. ורואים את המים עולים. מה שאתה עושה, אתה מגדיל את המתח על המנוע, והמנוע עובד יותר חזק. ממש ככה, בעצם בעזרת הפוטנציומטר, לאט לאט אני מוסיף מתח, עד שאנחנו רואים שבמתח מקסימלי זה מגיע כמעט לשנתה. זה סטטי, אבל יש פה עומד מים, זה איזה לחץ יוצר את המצבה. זה אחד מנקודות העבודה של המצבה, שהיא כמעט בלי ספיקה, אבל היא יוצרת לחץ. מצב אחר, זה אם מורידים את הלחץ ועושים את הצינור שטוח ובודקים רק את הספיקה, שאז היא עובדת בלי
בלי מתח נגדי. זאת אומרת, זה כמו ספק זרם, אם יש לו התנגדות או אין לו התנגדות. זה כמו ספק זרם, ספק מתח תחת קצר או תחת נתק. זה שני המצבים בעצם שאנחנו מדגימים פה. וכמובן הדבר המעניין הוא אם זה עובד באמצע על איזשהו עומס נורמלי, שצורך את המים עם איזו התנגדות. וזה מצב ביניים. זאת אומרת, אם למשל פותחים את הצינור הזה, מתחת לגובה המקסימלי, פותחים אותו בחצי הקוטר, אז הוא עובד מול התנגדות מסוימת, ואז יש דינמיקה. מאוד יפה. הכלי הזה מאוד משמעותי. זה עם השבה שדביר ארגן, והלגו פה משמש רק כממשק להספקת המתח, וכאלה משאבות יש לנו מהקיטים של, הקיטים האלה של הכיבוי אש. רואים את הפוטנציאל בעניין הזה? אייל, אתה רואה פה את הפוטנציאל מהדבר הזה? בהחלט. כן, מאוד, באמת יפה. כמות הניסויים שאפשר לעשות עם זה הם באמת מאוד מאוד מיוחדת. כמובן ניתן להפעיל את המשאבה הזאת גם עם ספק מתח משתנה. ההמלצה העיקרית שלי, אם אנחנו רוצים להפעיל את זה בצורה הזאת, זאת אומרת, מה שדביר אומר בעצם, בנינו את הדבר הזה על בסיס ספק כוח משתנה שיש לי כמות שכולנו והכל בסדר. אז לא חייב לעבוד עם הלגו. עם הלגו זה טוב יותר, כי אז אפשר גם למדוד את החמים ואת ההספקים ולראות את ה... לראות את... למעשה הזרם פה, הזרם פה בא מהלגו בעצמו. זה נכון, וכמו שאמרנו, ניתן למדוד אותו בעצם בעזרת הכלים השונים, אנחנו... מחברים בעצם את האנרג'י מיטר בתור מד זרם ומד מתח שלנו. זה הקיט שאני ממליץ לכל אחד שרוצה לעשות את אותה פעילות בהספקים ומדידות חשמליות. בעצם איזשהו כבל מעריך עם מגידים חשופים ומד זרם מגנטי, מאפשר לנו למדוד בצורה די מדויקת את הזרם שנכנס פנימה. וכמובן מעבדה שלמה במגנטיות, עם סליל אחד ושניים. באמת קיט מאוד מאוד נחמד. אתם מבינים איזה מודד זה? אתם מכירים את המודד הזה? אני לא בטוח שאנשים מכירים. אני לא מכיר אותו, אני מבין איך הוא עובד, אבל לא עבדתי ככה. זה כמו שאני אומר, שנבוא ונעשה הדגמה כזאת, כולו להבין. כי יהיה לנו את הציוד הזה לכולם, זה יהיה חלק מהערכה. אני כבר קניתי מארזים לערכה הזאת, וזה באמת נראה יפה מאוד. נכון, שימו לב. כאשר אני בעצם משתמש בלולאה המגנטית שיש פה, זה מודד אינדקשן, הוא מודד בעצם את השדה המגנטי שמיוצר בעקבות הזרם שעובר במעביד. כמו שנאי, זה לופ אחד של שנאי. ממש כמו שנאי, נכון. אם אנחנו רוצים למדוד זרם, את הזרם הסטנדרטי, אז אנחנו עוברים דרך לולאה אחת. אם אנחנו רוצים לראות בעצם את ההשפעה של מספר הסלילים על השדה המגנטי ועל הזרם, אז יש לנו פה בעצם אפשרות לעלות על שתי לולאות, ואפילו על שלוש לולאות. עכשיו, אם תופסים גם את ההלוך וגם את החזור, גם את הפאזה, גם את, את הזרם הנכנס וגם את הזרם היוצא, אז אפשר להדגים בעצם שסך הזרמים שעוברים במעגל חשמלי הוא אפס, ולכן אני מאוד מאוד אוהב את הקיט הזה, הן למה שאנחנו עושים ברמת ההספקים הפשוטים לתלמידים, והן עבור תלמידי י' ב' שצריכים קצת עומק. החוכמה היא שזה בטוח, כי לא נוגעים פה, לא חושפים, כי חושפים סגורים, נכון. עושים את המדידה בלי מגע גלווני עם החשמל. וכמובן לא משנים את הניסוי, את התוצאות. הקיט הזה הוא של חלק מהערכה של הלגו, או שזה אתה בנית? לא, זה לא חלק מהערכה של הלגו, זה אנחנו הוספנו. אוקיי. והדבר הזה, אתה יכול להיות, זה חלק, הרי הערכה היא לא רק הערכה של הלגו, הערכה היא מתחילה עם המשאבה שלנו. אם אתה עובד עם המשאבה שלנו, עם ספק הכוח, אנחנו להזין אותה דרך הדבר הזה, וכך למדוד את הזרם. הלגו פתאום בא לנו, ואז אפשר לנו למדוד את הזרם מבטריה, אותו ינה. הניסיון למדוד את זה, זה היה ניסיון שלנו ראשוני, פרטה שיהיה לנו כלי לקמת את האנרגיה החשמלית. ואז בא הלגו והראה לנו שאנחנו יכולים לעשות את זה עם בטריה צבורה, ולכן כך התלהבנו מזה, שזה מבקר. רגע, זה מודד גם AC וגם DC, המכשיר הזה? מודד רק AC. זה השראה, זה מודד רק זרם של AC. יש גם DC. לא במודד הזה. לא במודדים הרגילים, עדי, כי זה זרם חילופין, זה בהגדרה זה זרם חילופין. אני קניתי, כשאני קניתי את זה, יש לי גם DC. כן, יש מודדים. לא, תראה, למודדים האלה, למודדים האלה יש גם כניסה רגילה, עדי. תראה, אתה מודד אותם דביר. לא,
בכל מקרה, יש כאלה גם DC, זה פחות מדויקים, אבל יש. כן, לא, זה פחות, ב-DC זה פחות, זה גם, כן, זה פחות מרשים ב-DC, זה בעיקר, זה עובד טוב יותר. דבר אחרון, זה שבוע הבא בעצם אני הולך לנסות לחבר, להדגים בעזרת הערכה הקיימת, ערכת המועדים. מה, ספר רגע, שנייה, עדי, בוא נעשה את הסדר. ב-DC זה באופן תיאורטי לא יכול לעבוד בכלל. בגלל שההשראה בתוך השדה של זה, ההשראה בתוך השדה של המיטר, היא מבוססת על D-Field DT, נשארת על הנגזרת. אם אין נגזרת, אם הכל סטטי עומד, אז המודד שנאי הזה לא ירגיש בזה. הוא לא יכול להרגיש בהגדרה, זה פיזיקה. לא, אבל זה אם אתה... זה במידה ואתה רוצה שהוא ירגיש את הכוח האלקטרומניע שנובע מהשינוי בשטף. אבל במידה ויש לו שם איזשהו מגנומיטר קטן, פנימי, שחש בשדה המוחלט ולא בשטף, בשינוי בשטף, יכול להיות מאוד הגיוני שזה עובד. איך הוא יכול להרגיש את זה? השינוי, זה השראה של שנאי, זה השראה של שנאי, שנאי לא מרגיש באיזה... אמנון צודק, אבל יש כאלה של DC, אני לא יודע להסביר את העיקרון פעולה, אבל יש כאלה. זה מה שאתה עושה את זה לך גם לשאול. לפחות תיאורטית בצורה פשוטה זה לא יכול לעבוד, יכול להיות שיש שם איזה אפקט אחר שאני לא יודע מה הוא. זה יכול להיות, אם יש לך זרם, אם יש לך זרם אז יש לך גם שדה מגנטי, אבל זה נכון שההשראה היא דרך השינוי בשטף. אבל אם השדה הוא קבוע אז הדבר הזה לא מרגיש, הדבר הזה לא מרגיש. לא, אבל זה כמו, יכול להיות שכמו שדביר אמר, אם יש שם איזה מחט מגנטית או משהו כזה שה... שדה מגנטי מושך אותה, ואז יש כוח מגנטפיץ או משהו. נניח, נניח. זה תלוי בזווית שאתה מחזיק את זה מול המחל, מול השדה, ומלמד שדה, זה לא נראה לי, זה לא יודע. זה פרפש, זה בנוי ל-DC, ל-AC. אני, ב-DC אולי יש סיפור מיוחד, לא יודע מהו, אבל זה רובוסטי ב-AC. זה מגבלה. אני מבטיח לבדוק את זה לפעם הבאה. אוקיי. אני אשלח לכם את התמונה של האורך שלי. אשלח לי את הדגם בדיוק, אני אכנס לדאטה ספק ונראה איך הטכנולוגיה עובדת. לגבי הדיוק, הדיוק שזה הוא סביר, מבחינת החישובים. לגבי המדידה ב-AC, הדיוק שזה הוא מצוין. כן. בחישובים. גם בחישובים אתה מקבל, לטעמי הדיוק של שתי ספרות, כלומר בהספקים. שתי ספרות אחרי הנקודה. יש פה, יש פה את העניין שהיעילות, עד שאתה, הספק כוח לא יעיל וכמה עובר ואיזה חלק, יכול להיות שאתה עובד פה, התפוקה המכנית היא אחוזים בודדים מתוך האנרגיה החשמלית המושקעת, דרך הספק ודרך המשאבה, יכול להיות שאתה מפיק שם רק 5%, אז מבחינה הזאת זה באמת פחות זה, אבל כן, זה המדינה, ולכן אמרנו אפשר להכפיל את הלולה, אם אתה מכפיל את הלולה, אתה מכפיל את הרגישות, זה הולך ליניאר. כפול ליפופים, כפול רגישות. ולכן זה יכול להיות כלי טוב, אבל עכשיו צריך לבדוק את זה בהם לפועל. לכן רציתי שניפגש, נעשה את זה בפועל, ואז אנחנו נראה את הערך של הדברים. בסדר. אוקיי, חבר'ה, אני חושב שמצינו את עיקר הדברים, תוסיפו שם כמה הערות בזה. אז תראו, הפוטנציאל שלנו בבתי הספר, אני עשיתי ספירת מלאי כזאת, יש לנו מגעים ככה פחות או יותר, עם איזה 54-55 בתי ספר. חלקם זה סתם דיבורים, וחלקם זה מאוד רציני והם עומדים להתחיל. יש איזה 30 שנראה בטוח שהם פעילים, אבל המרחק בין 30 ל-50 הוא גדול, וזה תלוי במאמץ והאינטנסיביות שלה. בתי ספר כאלה כמו במזכרת בתיה, הם על הגבול כזה. נרתום אותם אז הם יהיו, לא נרתום אותם אז הם לא יהיו. אז המרחק הוא בין 30 שזה מעט מדי, לבין 50 שזה הרבה מאוד. אז עכשיו הזמן לעשות את המאמץ, לוודא מה קורה עם ה-20 האלה שנמצאים בתורים, כזה אחמדיה, כמו שאתה אומר, רם, ובתי הספר האחרים, עכשיו אנחנו רוצים להתמקד בהם ולנוע איתם קדימה. אוקיי, חבריה, לא נבלבל את המוח יותר מדי, 7:25, סיכמנו בזמן קצר, אנחנו נפרדנו היום בצורה רשמית ממלכי, שמקדיש את רוב הזמן שלו לרפואה, וגם מאילאי, ואנחנו נעשה להם, אם נעשה איזה אירוע, ניפגש, אז אולי נזמין אותם לעשות איזה חגיגה קטנה או משהו, אבל בגדול, אנחנו נפרדנו מהם מבחינת עובדים של הייטק, והם המשיכו לדרכם, ועשו עבודה יפה, בעיקר מלכי, הרבה שנים היה איתנו ועזרנו לגמול, אנחנו שמחים ומודים לו על כך.
הוא מאוד מתלהב מכל מי שהוא שומע על הלגו ועל פעילות אחרת שלנו, אני חושב שזה מאוד רלוונטי והוא צודק. בסדר גמור, חבריה, תודה רבה וערב טוב. חג שמח מחר. חג שמח, להתראות לכולם. להתראות. שמח.